Tonight begins Rosh Chodesh Elul and begins the climb towards the Yamim Noraim, Rosh Hashanah and Yom Kippur. And as we begin the month of Elul, tonight we begin already to focus on the work of Tshuva, and it's not easy work, but it's very meaningful work. We hope everybody will engage in it with fullness and with seriousness. And so today is the last day before we begin that climb. So in many ways it's like taking a breath, big breath, before we launch ourselves into that effort. So let's take this morning of Tefillah as this big breath to fill ourselves, spiritually speaking, with air, with oxygen, with all the power that we need to be able to do meaningful work during Elul. Going to begin on page 99. Modeh ani lefanecha. Modeh ani lefanecha, ruach chai v'kaya. Page 102 or page 10, Sim Shalom. Hareni mekabel alai mitzvat haborech ve'ahavta lereacha kamocha. To rise Birchot HaShachar, page 103 or page 10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל והבין להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עיוורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מרוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המלך משעדי כבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מודה לישראל תפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליין כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שמן הנטובה מעפר חי. יצאו מלפניך ואמותינו סתיו תורתך. אל תשליך לנו יצא. חופת ישראל.
ותננו היום וכל יום לכנו חסד רחמים בינך וביני קוראינו ותגמלנו חסדים טובים ברכת אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. You may be seated. We continue on page 120 or middle of page 50 in Sim Shalom. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. כי רגע בא פה חיים ברצונו. בערב chant the words Elecha Adonai Yekra, several lines from the end, up from the end of the psalm. Elecha Adonai Yekra. Elecha Adonai Yekra Vel Adonai Elchanan. Elecha Adonai Yekra Vel Adonai Elchanan. Shema Adonai Vechoneni Adonai Ozeli Shema Adonai Vechoneni Adonai Ozeli Shema Adonai Vechoneni Adonai Ozeli Shema Adonai Vechoneni Vechoneni Adonai Ozeli. הפכת מזבדי למאכלי, פיתחת שקי ותעזרני צמחה, למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודך. Continue with Mourner's Kaddish. Those in mourning and those who mark a yahrzeit are welcome to rise on page 121 or page 52 in Sim Shalom. Those who are on Zoom are welcome now to unmute to recite Kaddish. יתקדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרותי וימליך מלכותי, חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Amen. Amen. Continue on page 122, Baruch She'amar, or page 54, please rise. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא, ברוך עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך עוזר ומקיים, ברוך מנחם על הארץ, ברוך מנחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרוח חי לעד וביום נעשה, ברוך הוא מציל ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל, אהבה רחמנו לעמנו, משובח ובר משוב הסלמה, שבחות וזמירות ונגדלה ונשתפר ופרה ונמליכה ונזכיר שמך. יחיד חיי העולמים, מלך משובח ומפאר עד שמו הגדול, ברכת אדוני, מלך לעולם תשבחו. May be seated to page 132 or 72. הודו לאדוני כי טוב וכי לאור עולם חסדו,
הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו. נעשה נפלאות גדולה לבדו, כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו. לרוקע הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. רצה שמש לממשלה ביום, כי לעולם חסדו. הירח כוכבים לממשלות בליל, כי לעולם חסדו. למכה מצרים לבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ועד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לרוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. והביא ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. ונפל בחר ואנסו, כי לעולם חסדו. למוליכם במצעד, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. שיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. לוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. חסדו. ונתן שם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכה לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצאנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. ליננה, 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 נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. God provides food and bread for all flesh, it says here. And yet last week in Parashat Ekev, we read the verse, לא על לחם לבדו יחיה אדם. That a person doesn't live just with physical food, with bread. But also a person lives from everything that comes out of God's mouth. And so now that we enter into Elul, I want to maybe spend a few moments. Of course, there are a lot of people who live with food insecurity. And we can never, ever dismiss or minimize the need for physical food. Most of us here, I believe, do not suffer from that, but we suffer from other hungers. And as we come into Elul, it's always good to awaken that hunger. What are we hungry for? We're not just hungry for food. I mean, a lot of people during the pandemic reported that they ate more, that they had time to cook at home, and people engaged in the production of very elaborate meals at home and recipes and so on. I want to talk about another type of hunger. What are we hungry for? What can we awaken and desire and set as our goal? So what are some of the things you are hungry for in your life that are not physical, material, food, and so on? That's a great, that line is always
talking about the literal meaning of the line, the pshat meaning of the line, it's very challenging. And thinking about it now in a spiritual sense, it also is, as we go into Elul, I feel like some of the gift of Elul is the time to think about what is it that I'm hungry for. And one of the things that's coming to mind for me as you're speaking is that over the past year and a half, we lost a lot of our transition time. That we go from thing to thing because things are on Zoom, and hopefully we're now starting to reopen and trying to be as safe as possible. I'm hungry for that in-between time, and I realized that for me, a lot of that time was my time with God, that I would talk to God in that time. I would be on the train, I would be driving. I may have shared this in the space before, but I would have these informal conversations, and I realized that some of the hunger I have is going back to some of the informal relationship with God and with people. I realize that it's both of those things that I feel so hungry for, that I feel starved of in a way that I didn't realize. The little conversations in the hallway that we have with people, even recognizing people that we meet when we're in the grocery store, just small conversations that aren't happening as frequently. I think for me, there's a hunger for the mundane, in a sense that I wasn't feeling that over the past year. Yeah, beautiful. So I invite everyone here and there to think as we come into Elul, what are we hungry for? What do we want to work towards? What do we want to increase? What do we want God to provide? God provides bread. I mean, it's talking about the manna, but it's talking beyond about the fact that the earth contains, if we were to distribute it properly and to take care of our resources properly, the world contains everything we need. But internally, what are we asking God to provide and to give us the strength to go for and to achieve and to grow into? Do you have something that you're thinking of? Is there some? I said, do you have something that you're thinking of specifically? Many things. I have a very long list, and I hope I can get through even the beginning of it. I'll share another time. That's what Elul is for. That's what Elul is for. We're going to turn to page 134. It was my turn to put you on the spot. It's good, it's good. Page 76. Page 134. Mizmor Shile Yom HaShabbat. Mizmor Shile Yom HaShabbat. Tov lehodot l'Adonai. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות ואמונתך בלילות טוב להודות לאדוני לסוב עלינו עלי היגיון בחינו כי שימחתם לפעול למעשה דבר המנגנים לפרוח לשעים כמו עשב הציצו כל פועליה ונשם בדם הדם. עוד ינובו בשיבה דשנים ורעננים יהיו טוב להודות לאדוני להגיד כי ישר אדוני להגיד כי ישר
רצוי ולא עלה תבוא, טוב טוב להודות לנו. מלאך יום תלבש לבש אדוני עוז תעזר תיקון תבל בתקינות, נכון כיסך מאדון עמד עדותיך נאמנו מאוד, בביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. אשרי, beloved, page 80 or page 136 in לב שלם. אשרי יושבי ביתך אשרי העם שככה לו, אשרי אשרי יושבי ביתך, אשרי יושבי ביתך. אלא דוד ארומים לא היה מלך, וברך שמך לעולם ועד. בכל ימיו וחקב שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור שבח מעשיך וגבורתך יגידו. הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך. ועשו זנותיך יאמרו גדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביאו וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמר וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אתר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכיפופים. עין נכון אליך יסברו, אתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך ומשפיע לכל חרצות. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורב לכל אשר יקראו באמת. רצון יראה ויעשה ואת שבתה משמע ויושיעם. שומר נא כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו וברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יא מעתה ועד עולם. הללויה. Continue on page 141 or page 88.
Chai, page 145 or 334. נשמת כל חי, תברך שמך אדוני אלוהינו. רוח כל בשר, תפאר ותרומם שכלך מלכנו תמיד, מן העולם ועד עולם, עתה ונבלתך לנו מלך כל ומושיע. מציל ומפרנס ומנחם בכל עת צרה וצוקה. אין לנו מלך אלא אתה. המנהג עולמו בחסד ובתברחמים, המטיל אסורים וסומך נפלים וזוקף כפופים. לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו אין אנחנו מספיקים להודות לך. ורב נתן וסבא כתקלתנו. עבדים ודיתנו בו. חלב סלטנו רוח ונשמה שנפת. רוח ונשמה שנפת. אשר שמת בפינו, אין הם יודו. מלכנו כי כל פלך יודע וכל לשון תשבח. כל קומה לפניך תשתחווה. כל קרב וכל היות קל עצמותיי תומן. מי יתמלך ומי ישפלך ומי יערוך לך. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. נהלל לך, שבחך ונפארך ונברך את שם קודשך. כאמור לדוד, ברכי נפשי את אדוני, כל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנורותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. שוכן עד מרום בקדוש שמו. ישרים תתהלל ובדברי צדיקות תתברך שוכנה
שול חסידות חסידים תתרומם ובכן קדושים תתפאר תתקדש שוכנן מרום וקדוש שמו שוכנן מרום וקדוש שמו ומקלות רבבות עמך בית ישראל ונפל שמך וקנות שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך לעלה ולקדש על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך שתבח שמך לעד מלכנו אבותינו שיר ושבח הלל וזמרה זו ממשלה ברכות והודות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלאכתו בתשבחות אל הודות אדון הנפלאות הבוחר בשירי הזמרה מלך אלכי העולמים אמן יתקדל ויתקדש שם רבה בעלמא נברא כראותה וימליך מלכותה וחייכון וביומכון וחי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש שם רבה מברך לעלמי עלמו לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתנדר ויתעלה ויתעלל שם לקודשה בריחו לילה מן כל מרחתה שירתה תושפחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן ברכו on page 150 ברכו אדוני המבורך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל יודוך הכל ישבחוך הכל יאמרו אין כרכך ואין זולתך אפס ביתך ומדומך אין כרכך אדוני אלינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס ביתך גולנו למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים 342 or 151 אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גדול וטובו מלא עולם דת ותבונה סובבים אותו המתגאה חיות הקודש ונהדר בכבוד על המרכז
לי לפני מחיסון, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאוד. כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בכיף תבל. שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים באימה רצון קורבנם, ובכבוד נותנים לשמור צהולה ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויזכור, רב והתקין צורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום, כל צבע מרום, תפארת ומלולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הקודש, יאינה אינה אינה ננה, אינה אינה שבת מכל המעשים היום השביעית עליו ישב על כיסא כבודו, תפארת עתה למלכה, זה שבח של היום השביעי. שיר ליום השבת טוב לא תודה לבכות. המנחיל מנוחה למו ישראל בקדושתו ביום שבת. ברח. תתברך מושינו על שבח מעשה ידיך ואומר שעשית ברוך הסלע. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו מורה קדושים משתמש שכחת מלכנו, צל משרתים אשר משרת על כולם עומדים ולמולם, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם עושים באימה וביראה רצון קונם, כולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים, שמחים, מפארים, מעריצים, מקדישים וממליכים. וכולם מקבלים עליהם על מלכות שמיים זה מזה, ונעונים בעבר רשות זה לזה, להקדיש לרצם בנחת רוח, בשפה וברם ונימה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו, והאופנים חיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים לעומתם, משבחים ואומרים על כבוד אדוני ממקומו אל ברוך המחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה בראשית כאמור לעזורים גדולים כי לעולם חסדו, אור חדש
ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אבל רבה אהבתנו תכוננו תלמדנו והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך ולא נבוש לעולם ועד כשם קודשך הגדול ואנו למדנו נרעילה ונשמחה בשורתך אבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממים יהוד לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם בלשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ולהתקדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך בשובך ובקומך ושרת מאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבת על מזוזות ביתך ובשעריך אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ודיר מתוקה מקובל וטוב יפה הדבר הזה עלינו לעולם ועת אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסון נכון מלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאי אבותינו ועמו
v'imotenu, Malkinu melech avotinu v'imotenu, Goalinu goal avotinu v'imotenu, Utzinu tzor shuatinu, Podinu matzlinu melam shemecha, In Elohim zulatecha. Yazat avotinu v'imotenu atau me'olam, Maginu Moshe Adonai machmir b'chol tavado. אמת אתה הוא אדוני עמך ולגיבור גדול. אמת אתה הוא אדוני עמך ולגיבור גדול. שיבחו האוהבים ורוממו האל. וניסה גדול ונורא, משפיל גאים ומגביה שפלים, מוציא אסירים פודי ענבים ועוזר דלים ועונה עמו בבית לשבר אליו תהילות אל עליון ברוך הוא שמרים ובני ישראל לבבך מושיעה ובשמחה רבה ואמרו מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדל בקודש נורא תהילות אוסף אלה עיננה דידי די די עיננה עיננה דידי די די עיננה עיננה דידי די די עיננה שירה חדשה שימחו גאולים ושמחה אבל שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדכנו יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני קהל ישראל. 159 or 354. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע מוריד אתה מחלקל חיים וחסד מחיים מתים רחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. יהי כמוך בגבורות ומי מלך ממחייך מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. לקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, קרא זה אל זה ואמר.
קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל ארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנסים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך, מתי תמלוך בציון. בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון. תגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. אוי ועינינו תראינה הומה ומלכותך. אוי קם עליו העמו בשירי עוזך, או על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה האל הקדוש. טהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך
וטהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. וטהר ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת. Kaddish Shalem, you may be seated, page 167 or 392. Amen. Amen. יש מרבה מברך, יעלם ללמיה, פרח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם אלוקות שבריחו, אלא מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה נבילן בעלמא ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום. Continue with Hotzat HaTorah, the Torah service on page 168. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרחמים היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. As the ark is open. שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. עבדה דקודש בריחו עבדה דקודש בריך עבדה דקודש בריך עבדה דקודש בריך עבדה דקודש בריך עבדה דקודש בריך.
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadol Adonai iti, unerama Shemo yachdav. Page 365, MPL. Yevorach Israel, Yevorach Israel. Adir Kadon, Ve'en Baruch Keben Amena, En Gedola Katorah, En Dorshei Israel, Mipiel, Yevorach Israel, Mipiel, Yevorach Israel. En Ador Adonai, Chatik Eben Amram, En Zechiah Katorah, En Chokmah Yisrael. Mipiel, Yevorach Israel, Mipiel, Yevorach Israel. En Tahor Kadon, En Yashar Keben Amera, En Kehuda Katorah, Ve'en Lomder Keisrael. Mipiel, Yevorach Israel, Mipiel, Yevorach Israel. En Melech Kadon, En Oskea Israel, Mipiel, Yevorach Israel, Mipiel, Yevorach Israel. En Podeh Kadon, En Tzadik Ben Amera, En Kedusha Katorah, Ve'en Romea Israel, Mipiel, Yevorach Israel, Mipiel, Yevorach Israel. En Kadosh Kadon, En Rahom Keben Amera, En Shemira Katorah, En Tomchei Israel, Mipiel, Yevorach Israel, Mipiel, Yevorach Israel. May be seated. Our darshanit this morning is the great Rabbi Shuli Paso. Thank you. I don't know about the great, but thank you. You are. We all believe so. Shabbat Shalom. How many people believe Shuli's great? You see? You start believing Oh, it. see, I'm embarrassed. I really knew this was my bat mitzvah parsha, so it's like my birthday's coming up. Everyone's being very nice. Thank you. Wealth, wrote the economist John Kenneth Galbraith, is the relentless enemy of understanding. Wealth is the relentless enemy of understanding. This is how Galbraith opened his book, The Affluent Society, written in 1953. Wealth is not without its advantages, and the case to the contrary, although it has often been made, has never proven widely persuasive. But beyond doubt, wealth is the relentless enemy of understanding.
The poor man always has a precise view of his problems and its remedy. He hasn't enough and needs more. The rich person can assume or imagine a much greater variety of ills, and she will be correspondingly less certain of their remedy. Also, until she learns to live with her wealth, she will have a well-observed tendency to put it to the wrong purposes or otherwise make herself foolish. As with individuals, so with nations. Wealth is the relentless enemy of understanding. This is not an anti-capitalism sermon. This is not an anti-wealth sermon. But I think we would do very well to listen to Galbraith's idea, to take it very seriously, and to see where it is true, where it applies in our own lives and in our own society. Now, Galbraith argues throughout the rest of the book that as affluence increases on an individual and a national level, individual people and societies at large need to remain vigilant against this possibility or inevitability, he said, that understanding will wane as affluence increases. And as is often the case, the Torah anticipated or predicted or understood Galbraith's idea many more millennia before he wrote it. And we see this insight in a short 5-word phrase that appears in the middle of our Parsha, and the way in which this phrase is understood and interpreted in the Talmud and in later codes, halachic literature. We're in the middle of chapter 15, a chapter that is well known, for a number of concepts about the nature of poverty and instructions for how a society should address poverty in its midst. In Pasuk Chet, chapter 15, verse 8, Ki yihye v'cha evyon me'echad achicha be'echad she'arecha be'artzecha asher Adonai Elohecha noten lach. If there is a needy person among you, one of your kinsmen, one of your siblings in any of the settlements in the land that Adonai has given you, lo te'ametz et levavcha velo tikpotz et yadecha. Do not harden your heart and shut your hand to your needy kinsmen. Wealth is the relentless enemy of understanding. Ki fatoach tiftach et yadcha lo. Open your hand to him. You shall surely open your hand to him. V'ha'avet taviteno de machsoro asher yachsar lo. You will lend him sufficient for his needs according to which he lacks. This is the phrase. De machsoro asher yachsar lo. Sufficient for his need according to which he lacks. Okay, we're going to take a little journey right now through the millennia, jumping into the Talmud and then through the medieval period, and we're going to land in the 16th century, so buckle up. The Talmud does something very interesting with this phrase. The context in which the Torah is describing it is the context of lending, but the Talmud interprets this phrase and applies it as a core element of the obligation of tzedakah. This becomes a guiding principle, not in lending, but in giving, in understanding the needs of people in society and fulfilling those needs. The Gemara in Masechet Ketubot, in Tractate Ketubot, starts telling a whole number of stories about people who were given according to their needs, and tells the story of Hillel's a big deal.
tells the story of Hillel, who one time was giving tzedakah to someone who was in need, to someone who had been wealthy and now had lost his wealth. And he not only gave him food, and he not only gave him clothing and a place to live, but he even gave him a horse and a servant to run in front of the horse, because that is what this person was used to. And when he couldn't find a servant, he himself ran in front of the horse. This maybe seems a little bit indulgent, a little bit extravagant, and admittedly the rabbis are somewhat uncomfortable with this, and other stories are going to try to mitigate against this generosity, indulgence. But now as we fast forward into the beginning of the medieval period, the Mishneh Torah, Maimonides, and then the Shulchan Aruch, 16th century, they take this idea from our Parsha and as it's applied in the Talmud, and they codify it into Jewish law. This is how we are meant to approach the giving of tzedakah. The Shulchan Aruch says, how much should be given to a poor person? I'm faced with this question. I'm sure many of you are every day. I walk down the street. There are people sitting and asking for money. How much should I give? Dei machsoro asher yachsar lo, says the Shulchan Aruch. Sufficient for his need according to that which he lacks. How so? If he is hungry, feed him. If he requires clothing, clothe him. If he has no house furnishings, buy house furnishings. And even if it was his way to ride a horse with a servant running before him when he was rich and now he has become poor, you should buy for him a horse and a servant, for each and every one according to his need. If he is accustomed to being given bread, give him bread. If dough, give him dough. If a coin, give him a coin. If he's accustomed to being given warm bread, give him warm bread. Cold bread, give him cold bread. If he is accustomed to being spoon-fed, you should spoon-feed him. This is the extent, the expansive extent of Dei Machsoro Asher Yachsar Lo. This passage in the Shulchan Aruch reminds me of an incident when I was in high school. I used to volunteer with a group called the Philadelphia Committee to End Homelessness. We would go out and we would distribute sandwiches and socks and other things to people living on the streets in the city of Philadelphia, where I grew up. And one time we had two different kinds of sandwiches, peanut butter and tuna fish, or some, peanut butter and jelly and tuna fish. And I distinctly remember offering one of these options, or both of these options, to one of the people we met on the street. And she said, I don't like peanut butter and jelly, and I don't like tuna fish. No thanks. And as a 13-year-old, 14-year-old, I was puzzled. Here is someone who doesn't have something to eat, and they're saying no to food that's being offered to them. How could that be? We have this phrase in English, beggars can't be choosers. But actually the Shulchan Aruch is telling us, beggars can be choosers, must be choosers. This phrase, Dei Machsoro Asher Yachsar Lo, from our Parsha, how it's applied in the Talmud and how it's applied in the codes, is an instruction not just to provide the basic subsistence for a person who lacks, but to care for their sense of relative deprivation, what they were used to having previously, and also to attune ourselves to the very specific preferences of the receiver. Peanut butter or tuna fish? Hot? Cold? Do you want a loaf of bread? Do you want some money? We are told to pay attention to the desires of a person based on what she once had, and to fulfill those desires, even if they are somewhat extravagant.
But Roli, last week you were telling us that the Torah instructs us to understand and differentiate between our needs and our desires. That what we want isn't what we need. Isn't that what you said last week? I thought I remembered it. You said so beautifully not to allow our wants to become our needs and then enter into that cycle of constantly chasing more and more and more and more. So we're supposed to regulate our desires, not indulge all of our wants, not to experience our wants as needs. And this week the Torah is telling us seemingly something different, the opposite, that if someone who has fallen into poverty and was used to a certain lifestyle and thus has certain wants, we are to treat those wants as needs, as lack. We need to understand that such a person experiences those desires, what we might consider to be indulgences, a horse and a servant, as real deprivation. The person wants an egg salad sandwich, not tuna fish, not peanut butter. I could say, but you're hungry. Wouldn't anything do? No, I want an egg salad sandwich. So we are required to respond to someone's desires as their needs. De machsoro asher yachsar lo. So what is it? Which is it? Are wants, are desires something to be indulged and fulfilled? Or are they something to be restrained and limited, held back? And I know what you're going to say. You're going to say, well, surely these are totally different contexts. So there's no contradiction here. There's no dichotomy. There's nothing to resolve. You're talking about two completely different situations that don't really have anything to do with each other. And so that's why we're going to behave a certain way in one scenario and a different way in another scenario. And I'm going to say to you, no. The animating value of these two scenarios is exactly the same. The Torah's instruction last week to exercise restraint and the way the codes understand the Torah's instruction this week to give expansively, even indulgently, are animated by the exact same value. And that is the value of freedom, of human agency, of the ability to choose. Freedom, when we have enough, freedom does mean to curtail ourselves, to restrain ourselves. And when we don't have enough, when what we lack is not only food, clothing, a place to live, but also choice. I can't choose rice or pasta for dinner. I can't choose I want to live on the Upper West Side, I want to live in the East Village. I can't choose I want a red coat or I want a brown coat. I don't have choice. Poverty is a lack of freedom, not only a lack of things. And the Torah is sensitizing us to this. The Torah is telling us that freedom needs to be restored, or at least some modicum of freedom needs to be restored to the person who lacks it, because freedom is fundamental to our humanity. To being full people means to have agency, means to have choice, means to be free. So if we're in the position of giving to someone who lacks, we have to bring this understanding. We have to bring this understanding that our tzedakah cannot just be about food, clothing. We have to give some degree of agency. But when we ourselves have enough, freedom means responsibility. Freedom means the responsibility to restrain ourselves, to not overindulge,
in all the ways that Rolly described last week of this cycle, this terrible cycle. I want to suggest that the lesson, the larger lesson from these parshiot and from looking at these instructions in how to relate to material goods for ourselves and how to relate to material goods when we're giving to others, tells us something larger about the entire book of Deuteronomy, the book that we're in, Sefer Dvarim. I want to suggest that Sefer Dvarim is a book about freedom. Not Sefer Shmot, not when we come out from Egypt and we're redeemed and we say we're free and here we are, but now is the book of freedom. Now is the moment of freedom, because now is really when we are about to have agency and choice and no longer be dependent on the ma'an that's going to fall every day and on the pillar of fire and on the cloud that guides us and protects us. And we're not going to be dependent. We're not going to have Moshe there anymore to intercede when we screw up and God gets angry. We are going to be free. Our choices are going to matter. This is the entire thrust, summation of Sefer Dvarim. Agency matters. Our choices constitute our moral environment. So it's not altogether surprising, perhaps, that this week's Parsha, Parashat Re'eh, always falls either on Rosh Chodesh Elul or on Shabbat Mevarchim, the Shabbat where we bless the incoming month of Elul. And we start the 40-day journey from Rosh Chodesh Elul to Yom Kippur, which is also a journey of freedom. It is a journey of understanding the depth and the breadth of the implication of the choices we make. How we are to make those choices and enable others to make those choices, not just for the betterment of ourselves, but for the betterment of our society and our world. Shabbat Shalom. This morning's reading of Parashat Re'eh begins on Chumash Etz Chaim, page 1068. It is the 12th chapter, verse 29 of the book of Deuteronomy. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל לנותנו כבוד לתורה. תעמוד חנה עליה בת שלמה אליעזר ושושן עליה לראשונה. הראש שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Habarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Ki yachrit Adonai Elohecha et hagoyim asher ata v'shama lareshet otam mipanecha v'yarashta otam v'yeshavta be'artzam hishamer lecha penten hakesh achareihem acharei hishamda mipanecha
ופן תדרוש לאלוהיהם לאמור, היכא יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם, ואעשה כן גם אני. לא תעשה כן לאדוני אלוהיך, כי כל תועבת אדוני אשר שנא עשו לאלוהיהם, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בכוחנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד מעיין בת מלכה וינקל פישל לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. כי יקום בקרבך נביא, או חולם חלום, ונתן אליך אותו מופת, ובו האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נעלך אחרי אלוהים אחריהם, אשר לא ידעתם אלוהים אחרים. אלוהים אחרים, אשר לא ידעתם ונעבדם, לא תשמע אל דברי הנביא ההוא, או את חלום החלום ההוא, כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם לדעת האישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבכם ובכל נפשכם, אחרי אדוני אלוהיכם תלכו ואותו תיראו, ואת מצוותיו תשמרו ובקולו תשמעו, ואותו תעבודו ובו תדבקון. והנביא ההוא או חלם החלום ההוא יומת, כי דיבר סרה על אדוני אלוהיכם המוציא אתכם מארץ מצרים, והפידתך מבית עבדים, להעידתך מן הדרך אשר ציווך אדוני אלוהיך ללכת בה, ויראת הרע מקרבך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Just want to point out that the person who was supposed to read the first two aliyot was not feeling well, and so Lizzie and Micah stepped in last minute to take on this responsibility. So yashar koach to both of them. תעמוד מרגלית גילה בת מרים ובנימין לעלייה שלישית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. כי יסיתיך אחיך בן אמך, ובנך וביתך ואשת חיקך, אורח אשר כנפשך בסתר לאמור, נלך ונעבדה אלוהים אחרים, אשר לא ידעת אתה ואבותיך, מאלוהי העמים,
אשר סביבותיכם הקרובים אליך או הרחוקים ממך, מקצה הארץ ועד קצה הארץ. לא תובע לו ולא תשמע אליו, ולא תחוס עינך אליו, עליו ולא תחמול ולא תכסה עליו, כי הרגת הרגנו ידך, תהיה בו בראשונה להמיתו, ויד כל העם באחרונה, ושכלתו באבנים ומת, כי ביקש להדיחך מעל אדוני אלוהיך המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, וכל ישראל ישמעו ויראון, ולא יוסיפו לעשות כדבר הרע הזה בקרבך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם, נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד עמליה בטוב וטוב על עליה רביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. כי תשמע באחת עריך אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבת שם לאמור. יצאו אנשים בני בליעל מקרבך, וידיחו את יושבי עירם לאמור, נלכה ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, ודרשת וחקרת ושאלת היטב, והנה אמת נכון הדבר נעשתה התועבה הזאת בקרבך, הכתכה את יושבי העיר ההיא לפני חרב, לפי חרב, החרם אותה ואת כל אשר בה, ואת בהמתה לפי חרב, ואת כל שללה תקבוץ אל תוך רחובה, ושרפה באש, ושרפת באש את העיר ואת כל שללה כליל לאדוני אלוהיך, והייתה תל עולם לא תיבנה עוד, ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, למען ישוב אדוני מחרון אפו, ונתן לך רחמים וריחמך והרבך, כאשר נשבע לאבותיך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, לשמור את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, לעשות הישר בעיני אדוני אלוהיך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו צבי זאב בן דוד ובילה, בנינה בת אברהם אבינו ושרה אמנו לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. פנים אתם לאדוני אלוהיכם, לא תתגודדו ולא תשימו קרחה בין עיניכם לבית,
כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה, לא תאכל כל תועבה, זאת הבהמה אשר תאכלו שור, שעי כזבים ושעי עזים, אייל וצבי והחמור, והכובד אישון ותאוב הזמר, וכל בהמה מפרסת פרסה, ושוסת שסע שתי ורסות, מעלת גרה בבהמה, אותה תאכלו, אך את זה לא תאכלו ממעלי הגרה, וממפריסי הפרסה השסועה, את הגמל ואת הארנבת ואת השפן, כי מעלי גרה אימה, ופרסה לא יפריסו, טמאים הם לכם, ואת החזיר, כי מפריס פרסה הוא ולא גרה, טמאו לכם, מבשר בם לא תאכלו, ובנבלתם לא תיגעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו חיה לאה בת יהודית ואליעזר, דוד בן טובה ודניאל, ורבקה רחל בת חיה לאה ודוד, לעלייה שישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקשקשת תאכלו, וכל אשר אין לו סנפיר וקשקשת לא תאכלו, טמאו לכם. כל ציפור דהורה תאכלו, וזה אשר לא תאכלו מהם, הנשר והפרס והאזנייה, והרעה ואת היה, והדיה למינה, ואת כל עורב למינו, ואת בת הילדה, ואת התחמס ואת השחף, ואת הניץ למינהו, את הכוס ואת הינשוף והתנשמת, והקעת ואת הרחמת ואת השליח, והחסידה והענפה למינה, והדוכיפת והעטלף, וכל שרץ העוף טמאו לכם, לא יאכלו, כל עוף טהור תאכלו, לא תאכלו כל נבלה לגר אשר בשעריך תיתננה ואכלה, או מחול לנוכרי, כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב עמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד פייגה רחל בת מתתיהו וחנה, לעלייה שביעית.
Seventh and final aliyah is on page 1074, Netz Chaim, the last verse. That's the book of Dvarim 14, verse 22. Baruch et Adonai Hambarak. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai Hambarak leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol hamim v'natananu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Aser taser eit kol tevuat zarecha hayotze asadeh shana shana v'akalta lifnei Adonai Elohecha b'makom asher yivkar l'shaken shemo sham ma'asar tegancha Masarta gancha tiroshcha vayitzarecha uvechorot bekarcha v'tzonecha leman tilmad leira et Adonai Elohecha kol hayamim v'chir b'mimcha haderek Ki lo tuchav seto ki irkach mimcha hamakam asher yivkar Adonai Elohecha lasum shemo sham ki yivarecha Adonai Elohecha v'natata bakasef V'tzarta kesef b'yadecha v'halakta el hamakom asher yivkar Adonai Elohecha bo v'natata kesef b'kol asher te'aveh nafshecha Babakar. Babakar ubatzon uvayain uvashekar uvekol asher tishe'alka nafsheka ve'akalta sham lifnei Adonai Elohecha v'samakta ata uveiteka Ve'halevi asher b'sharecha lo tasvenu ki ein lo chelek v'nachala ha'imach miktzei shalosh shanim totzi et kol ma'asar tevuatecha b'shana ha'ki V'hinata v'sharecha uvahalevi ki ein lo chelek v'nachala imach v'ageir v'hayatom v'almana asher b'sharecha Ve'aktuhu v'saveyu l'man yivarechecha Adonai Elohecha b'kol ma'aseh yadecha asher ta'aseh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam notah b'tocheinu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yesher koach. We now turn
to Misheberach for those who are ill. If you would like to please rise, and when I pause, I invite you to recite the name of those people whom you know are in need of healing. שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאו יברך וירפא את החולים. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם מי לזעוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה בגלה בזמן קריב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפאסירי אל נאמן, כי אתה רופא אומה. רפאסירי אל נאמן, כי אתה רופא אומה. את ראשי שורך חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שורך חלשי, ותן כוח לנפשי. Continue with חצי קדיש. Eleanor, if you can cover the ספר תורה. Just cover the Torah. Cover the scroll. יתקדש ויתקדש שמי רבה, אמן. ועמד יברך ירצה והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמרה במבורך לעולמו מעמיה יתברך וישתבח ויפאר וישמע וינשא ויתעלה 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 שמית קדושה ברכו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירם בעלמה ואמרו אמן. You may be seated. יעמוד מיכה רפאל בן נינה וצבי זאב הלוי מפטיר. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. Aseher taseher eit kol tvuat zarecha hayotze asadeh shana shana v'akalta lifnei Adonai Elohecha b'makom asher yivkar l'shaken shemo sham Masar degancha tiroshka v'tzarecha uvachot bekarcha v'tzonecha leman tilmad le'ira et Adonai Elohecha kol hayamim v'chir b'mimcha haderech כי לא תוכל צאתו, כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, כי יברכך אדוני אלוהיך ונתת בכסף וצרת הכסף בידך והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו ונתת כסף בכל אשר תאווה נפשך בבקר ובצאן
וביין ובשקר ובכל אשר תשלח נפשך ויכלת שם לפני אדוני אלוהיך ושמחת אתה וביתך והלוי אשר בשעריך לא תעזבנו כי אין לו חלק ונחלה עמך מקצה 3 שנים תוציא את כל מסר תבואתך בשנה ההיא והנחת בשעריך בשעריך ופועלי כי אין לו חלק ונחלה עמך והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך ואכלו ושבעו למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידך אשר תעשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. May be seated now. And Micah will chant the Haftarah for the third Shabbat of Consolation after Tisha B'Av. It's found on page 1085, and at the end he will add the first verse of the Haftarah that corresponds to Machar Chodesh, the Haftarah that is chanted on the eve of Rosh Chodesh. So he will chant first on page 1085 and then conclude with the first verse on page 1216. Keep a finger on 1216. Which was also my bar mitzvah Haftarah. Mazel tov. How many years ago? 10 and a half. Mazel tov. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar binviim tovim veratza v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch ata Adonai abocher batorah uv'Moshe avdo uvi-Yisrael amo uvinviei ha'emet v'tzedek. Aniyah so'ara lo nuchama hine anochi marbit bapuch avanaich v'sadetich besapirim v'samti kadchod shimshotaich v'sharayich le'avnei ekdach v'chol gevulech le'avnei chayfetz v'chol banaich limudei Adonai v'rav shalom banaich v'tzedakah tikonani rachaki me'osek ki lo tirai umim mechita ki lo tikrav elaich hen goria gur efes meoti migaritach alaich yipol hine anochi barati charash nofeach be'esh pecham motzi chili lemaasehu ve'anochi barati mashchit lechavel kol keli yitzar alaich lo yitzlach v'chol lashon takum mitach lemishpat tarshi
Zot nachalat Avdei Adonai b'tzidkatam Meiti neum Adonai Hoi kol tamei lechu lamayim V'asher ein lo kasef Lechu shivru ve'echolu Ulechu shivru belo chesef Uvelo mechir yain v'chalav Lama tishkelu chesef belo lechem V'giachem belo lasovea Shimeu shamoa elai v'eichlu tov V'titanag badeshen nafshechem Chatu oznechem ulechu elai Shimeu utzchi nafshechem Ve'echrata lachem berit olam Chastei David hane'emanim Hein eid leomim nitativ Nagid u'mitzave leomim Hein goy lo teda tikra Vegoy lo yedaucha elecha yarutzu Leman Adonai Elohecha Velikdosh Yisrael ki ferach Vayomer lo Yehonatan machar chodesh Veniv karata ki yipaked moshavecha Vayomer Yehonatan LeDavid lech leshalom Asher nishbanu sheneinu anachnu B'shem Adonai lemor Adonai yeh beini uveinecha uvein zari uvein zaracha ad olam Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzur kol haolamim tzadik bechol hadorot ha'el haneman ha'omer v'yoseh hamdaber kayem shekol devarav emet v'tzedek Ne'eman atahu Adonai Eloheinu v'ne'emanim devarecha v'davarechad midvarecha achor lo yashuv rekam ki el melech ne'eman v'rachaman ata baruch ata Adonai ha'el hane'eman bechol devarav rachem al tzion ki beit chayenu v'la'alu v'nefesh toshia b'mhera v'yameinu baruch ata Adonai nisameach tzion bevaneha Samcheinu Adonai Eloheinu Be'eliyahu hanavi avdecha U'vmalchut Beit David meshichecha B'mhera yavo ve'yagel libenu Al kiso lo yeshev zar Ve'lo yinchalu od achirim et kevodo Ki v'shem kodshecha nishpat halo Shelo yichbenero le'olam va'ed Baruch ata Adonai Magen David Al haTorah ve'al ha'avodah Ve'al ha'nevi'im Ve'al yom ha'shabbat hazeh Shenatata lanu Adonai Eloheinu Likdusha v'limnucha Lechavod ultifaret Al hakol Adonai Eloheinu Anachnu mudzim lach Uvarchim otach Yiparach shimcha Befi kol chai tamid leolam va'ed Baruch ata Adonai Mekadesh HaShabbat Koach, יישר כוח. We continue with the blessing for the month that is coming up, the announcement of the month of Elul, which is on page 180. I'll invite you to rise. And as we welcome in the month of Elul, as we've been speaking about the excitement and anticipation, Elul is our month of preparation, our month of going deep, doing the hard work. And as we said, we do it all year, but this is a time that we really carve out to prepare our souls for the upcoming high holidays, for a time of reflection on a year that has been a lot different than many of us have anticipated in many, many different ways, and using that as a time for us to think about what we want to take with us from this past year, what we want to leave behind, and how we want to continue to work on ourselves and become the best that we can be. And we'll start with this blessing, asking for only goodness for this upcoming month, asking for us to be sustained, for our relationship with each other, our relationship with God to be strong,
and for us to have peace and blessings and health only for the coming month and, please God, the coming year. We continue on page 180 together, beginning in the English. May it be your will. May it be your will, Adonai our God and God of our ancestors, grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and weary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחיל, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. ראש חודש אלול יהיה ביום ראשון וביום שני הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש אלול יהיה ביום ראשון ויום שני הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. חדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל חיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ולתשובה שלמה, ונאמר אמן. We turn to page 183 for Yehalelu. יהללו את שם אדוני כי נזכר שמו לבדו, הודו ארץ ושמיים וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרובו. הללויה השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו Continue with Chatzi Kaddish, page 184. We remain standing. ויתקדש שמי רבה ועמד יברח נרצה והמליך מלכותי לך יכונו ביום יכול ובחיי לכל בית ישראל בעלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעולם היה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינצח ויתעזר ויתעלה ויתעלה שמי קדושה ברכו לעילם מן כל ברכתה ושירתה
תשפכתה בנחם אתה, תמירם בעמה, ואמרו amen. Continue with the Musaf Amidah, page 185 or 430. We'll begin together and then we continue silently. וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, מביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, לחיי מתים אתה רב להושיע. מוריד הדל, חלקל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו, לישני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה. ומצמיח ישוע ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני חיי המתים. ונקדישך כסוד צייה, שרפי קודש המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, אי מקום כבודו למתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו יפם ברחמים, ויחונם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמה אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו והוא מושיענו, הוא ישמינו ברחמיו שנית לעיני כל חי, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם. ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד תודך לנצח, ופתוחים קדושתך נקדיש, ושפחת אלוהינו מפנו למשה עולם ועד, כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
We turn to page 203 or 506 for Kaddish Shalem. גדל ויתקדש מרבה בעלמא ירק יראותה וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחדר בית ישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעלה ולעלה יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתלהשמיד וקדושה לעילמים כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירם בעלמא ואמרו אמן תתקבל תפלותון ועותון לכל ישראל קודם אבוהון וישמעיה ואמרו אמן יש למה רבה מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated in Kelohenu. En Kelohenu, en Kadenu, en Kemalkenu, en Kemoshienu, mi Kelohenu, mi Chadonenu, mi Kemoshienu, no del Elohenu, no del Adonenu, no del Emalkenu, no del Moshienu, Baruch Elohenu, Baruch Adonenu, Baruch Malkenu, Baruch Moshienu, Atahu Elohenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu, Atahu Shiktiru Avotenu, Lefanecha, Toret Asamim, עלינו לשבח אדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם. שבותי לבבך ולכבוד שמך היקר ייתן. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We continue with Mourner's Kaddish on page 207 or 512, inviting those who are saying Kaddish to remain standing and those who are joining us on Zoom to unmute as we say Kaddish. Yitkadal, Yitkadash, Shemei Rabbah,
Belmad Divrach Kirte Vamnich Malchute V'chayechon u'v'yomechon v'chaye dechol Beit Israel Ba'agala u'bizman kariv v'imru Amen. Yehi Shmei Rabba Mevarach Le'olam U'omei Omaya Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitale v'yitalal Shemed Kusha Brechu Le'elam min kol hirchata v'shirata tushbechata v'nechemata amiram be'alma v'imru Amen. Yehi Shlama Rabba min Shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'mroma u'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel v'imru Amen. Shabbat shalom. Shabbat shalom. So nice for us to be here together on Shabbat, a nice long Shabbat for us still in the summer months. And we say Mazal Tov and congratulations to Georgia Bennett and Leonard Polanski and the upcoming wedding of their son, Joshua Mark Tenenbaum and Liz Murovich. So Mazal Tov to you. Enjoy the Simcha, the celebration. And for us, we will enjoy Shabbat, and then at 8:55 we'll have Havdalah and Aravit, which will end Shabbat. And it's also really nice because we know at the end of Shabbat we're transitioning into the month of Elul. So a lot to look forward to also as we do the work, but it's important work for us to be doing. And with Elul on the horizon, we'll be davening together on Sunday morning at 9:30 on Zoom, and then on Monday morning there will be Shacharit here in the sanctuary in person for us to do Hallel together and also from afar. So Zoom will still be an option, and we invite you to join us however you can for this Monday. And then also for Mondays and Thursdays coming up, we're going to be in person in the sanctuary, and we ask you to register beforehand and also to bring your proof of vaccination cards, or you can use your phones when it's during the week. And we look forward to continuing our minyan together. And again, it will always be accessible on Zoom as well, Mondays and Thursdays in person and every day on Zoom. And we will have our Elul preparation, and we'll be on the journey together, and we look forward to learning and praying and singing and thinking and reflecting. And one of the ways we'll be doing this is starting, it'll be at 7 o'clock on Wednesday night, August 11th, but then for the few weeks of Elul, the following weeks of Elul, we'll be together first at 6:30 on Zoom for Mincha and Aravit, and then we'll have an opportunity to sing and learn together doing some of Slichot, and we're calling this Pathways to Transformation, devotional song and learning with your rabbis, with us, and we look forward to doing that. And Don and Roli will be singing and bringing in some of the beautiful poetry, music, and liturgy of Slichot, and we'll also have the opportunity to do some learning on Tshuva, not only doing the work, but also talking about it and preparing ourselves for the Yamim Noraim, which we are very much looking forward to, and praying that we will be able to be in person, and that's what we are planning for. We are watching very, very closely to make sure that we will do everything that will keep all of us as safe as possible. And for now, the plan will be that we will be together in a few different locations, and the information for that will be coming out soon this week or the following week, and we'll ask you to choose what location you would like to be in if you are able to join us in person. And for those who are joining us from afar, we will look forward to being a multi-access community for high holidays and continuing into this year. And on Shabbat as well, we enjoy being here together, and we really appreciate being here together. We thank you for wearing your masks, and we ask that you will be wearing masks when we're in the space together and bringing vaccination cards. On Shabbat, we ask you to bring a paper card to make sure that we are being observant of the Shabbat when we're in a community together, not using our phones, taking a break from our phones. And we ask you to join us. And those of you who are here, we look forward to seeing you and greeting you, and for you to have the opportunity to meet one another this beautiful Shabbat. So with that, we will conclude our services with Adon Olam and some blessings. We turn to page 211 or 514.
מלך בטרם כל יציר לנסה בחפצו כל עשי מלך שמון ואחרי נכלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשיל לו להגבירה בלי ראשית בלי תכלית בלא העוז והנשיא והוא אלי וחי גואלי בצור חברי בעת שרה והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אחד בידו אפקין רוחי בעת תשאל והעילה ועם רוחי כפייתי אדוני לי ולא אירא. We flip to page 75 or 722, inviting us for blessing, a moment of blessing, traditionally a blessing for our children, so those who have children who are nearby and you want to bring them closer, or children who are far and you want to send the beautiful blessing in their direction, and those who are children, all of us being children ourselves, connecting to the words of this ancient and beautiful prayer which asks us to find a place of peace and for God to shine God's beautiful light upon us. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום וישם לך שלום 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 וישם לך שלום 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 with Vishamru and Kiddush Hayom, page 77. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. וביום השביעי שבת וינפש, על כן ברך אדוני את יום השבת ויקדשהו סברי. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. לחיים. שבת שלום, שבת שלום. שבת שלום. חודש טוב.